שלום לכם, אתם צופים במשדר מיוחד של חדשות ארגון המורים. אנחנו משדרים אליכם מוועידת ישראל לחינוך שהפיק ארגון המורים הארצי. לכאן הגיעו יותר מ-1,000 מורות ומורים מרחבי הארץ כדי להתעדכן בכל מה שחדש בזירת החינוך, וגם כדי לצאת מכאן קצת יותר מוטרדים לגבי העתיד. הנה. הילדים שהולכים עם לבית ספר יצטרכו קרוב לוודאי להתמודד עם כמה מהשאלות הגדולות ביותר של ההיסטוריה האנושית. שינה לי תפיסת העולם בנושא של העתיד. לא חשבתי שאנחנו עומדים בפתח של שינוי כזה גדול. אני קצת חושש האמת. אני הולכת עם הרבה מאוד חשיבה ומחשבה לעתיד. זה כבר היום. הם אמורים לקבל חינוך אחר. ואיך אנחנו מתאימים את עצמנו למציאות המשתנה. כל מי שהגיע לוועידת החינוך הזו שהפיק לפני ימים אחדים ארגון המורים הארצי, מבין עכשיו הרבה יותר שהעתיד זה סיפור מורכב ממה שחשבנו. אוניברסיטאות היום לא מכשירות, גם מורי המורים הם שייכים למהגרים הדיגיטליים. חלק מהם לא מבינים מספיק את הערך הטכנולוגי. אני תמיד שואלת את עצמי, אז רגע, אז אנחנו צריכים לפחד? אנחנו צריכים לחשוש? האם באמת הטכנולוגיה תחליף את החינוך? מומחים מהשורה הראשונה שהביאו אנשי ארגון המורים לוועידה העניקו תשובות והערכות לאן כל זה הולך. מערכת החינוך לא תישאר אי של ודאות בתוך הסערה האדירה שבאה ומתרגשת עלינו. האירוע הזה זה מראה למה שקורה ו... נותן לנו כיוון לעתיד גם כן. טכנולוגיה פורצת דרך באשר היא, לא תחליף את המבט, לא תחליף את המגע, לא תחליף את החינוך, לא תחליף את איש ההוראה. אני לוקח מהכנס הרבה דברים, איך להתעסק עם התלמידים, עם חשיבה חדשה, אינטליגנציה חדשה. הכל הולך להשתנות, ואנחנו המורים ומערכת החינוך, צריכים להיות מודעים לזה, ולא לחשוב שמה שקורה היום, זה מה שיקרה גם בעתיד. ודווקא בעידן כזה של חוסר ודאות לגבי העתיד, כי כל החוכמה היא לא להסביר מה קרה, אלא מהי החוכמה? לנבא שזה מה שהולך לקרות. הדגיש יושב ראש ארגון המורים רן ארז, שמורי ישראל לא יושבו בצד, כשמהפכה הטכנולוגית הזו נכנסת אליהם לכיתה. אנחנו רוצים להשפיע גם על תוכניות הלימודים, על בחינות הבגרות, על מה שקורה בבית הספר, על הנושא של האלימות, על כל מה שקורה בבית הספר. שר החינוך בנט, שהגיע גם הוא לוועידה, ניסה להרגיע את המורים שהם מרגישים כי הטכנולוגיה מאיימת על מקומה. אבל אני רוצה לומר לכם מה המסקנה האחת, שזה לא טכנולוגיה וזה לא גודל כיתות. יש דבר אחד שקובע את איכות החינוך במדינת ישראל. המורה. במהלך הוועידה התרגשו המורים לשמוע את עמל איוב. עשיתי משהו שהוא חדשני, ודווקא במקום כל כך קשה כמו מזרח ירושלים. הזדעת בית הספר הישראלי במזרח ירושלים, ומה שהתחיל כמוסד עם 6 תלמידות בלבד, הוא היום מפעל חינוכי, מספרת, עם מאות תלמידים. האתגר שבפניו עמדתי, איך אני בונה אי של יציבות, אי של שפיות, אי של ודאות, בתוך כל הכאוס. מדובר ללא ספק באחת מוועידות החינוך הטובות שהיו בשנים האחרונות. הקהל היה מרותק, וכל מי שהיה כאן יוצא מפה עם הרבה חומר למחשבה. 1,250 איש הגיעו לפה מכל קצות הארץ. זה ממש מחמם את הלב. והעוצמה הזאת ומה שיש פה, אני נורא רוצה שיצא החוצה.